אז שלום לכולם, אני אפרת לוריה, ותודה תודה תודה שאתם איתי במסע. ברוכים הבאים לפרק הרביעי בסדרת המפתח לחוויה האנושית, שהוא הפרק השלישי בסדרת הדמויות והמסכות. בפרקים הקודמים הכרנו את התמונה הגדולה של הדמויות במודל, איך הנשמה שלנו יורדת לעולם החומר כדי שהבורא יחווה את עצמו, ואיך שני כוחות, ההתפתחות והבחירה החופשית, מניעים את הסיפור שלנו כאן. דיברנו על הדמויות המשותפות שהם הכוחות האוניברסליים שחיים בתוך כולנו, שמספרים את המסע של ההתפתחות של הנפש האנושית לגילוי הכוחות הפנימיים שלנו. ומי שזה הפרק הראשון שאתם נתקלים בו, איזה כיף שאתם כאן. אני ממש ממליצה לכם לצפות בפרקים הקודמים כדי שתוכלו להבין על מה אנחנו מדברים כאן, כי זה רעיון שנבנה. אז נמשיך. היום נרד קומה אל הדמויות הפרטיות. שהם החוליה שמקשרת בין הסיפור הגדול של הבריאה לבין הסיפור האישי שלנו. אם הדמויות המשותפות הן כמו אבני היסוד של הנפש האנושית, הדמויות הפרטיות הן המרקם, הצבע, הסגנון האישי של הנשמה שלנו. האופציות שקיימות בחוזה הנשמה שלנו, שבהם גלום הניצוץ הייחודי שלנו. אלו הנתיבים שאם נבחר ללכת בהם, נוכל להגשים את הייעוד שלנו. אז לכל אחד יש שילוב אחר לגמרי, כי אין שני סיפורים זהים, ואין שתי נשמות בעלות אותו ניצוץ שבאו להגשים בדיוק את אותה משימה. כמו שאין שני אנשים עם אותה טביעת אצבע, ככה גם הדמויות הפרטיות שלנו הן ייחודיות לנו. אצל אחת זה יכולה להיות דמות המורה, דמות המטפלת, אצל אחר זה יכול להיות דמות היזם, האומן, הספורטאי. היופי הוא שאין נכון או לא נכון. כל דמות פרטית מחזיקה את הכישורים והכישרונות להגשמת הייעוד שלנו. וגם את הדרך שנעבור כדי לממש את הניצוץ שלנו כאן בעולם הזה, ולמלא את המשימה שהיא רק שלנו. כדי להמחיש את הרעיון, אני אציג את דמות האומן. כאן קיבלתי השראה מקרולין מייז והעבודה המדהימה שלה על ארכיטיפים. אני אגיד בהתחלה שלכל אחד יש כמה דמויות משותפות, כמה דמויות פרטיות, שהן מכילות בעצם את כל מה שהוא צריך, את כל הזוויות של הכישורים שהוא צריך. אז נחזור לאומן. האומן הוא מי שמבטא את המימד שמעבר לחמשת החושים. הוא רואה את העולם כסמל של חוויה עשירה ומשמעותית, ומשתמש בכישרון שלו כדי להזכיר גם לאחרים שיש עוד שכבה מתחת לפני השטח. הוא יכול להיות צייר, פסל, שף, גנן, מעצב, סופר, אבל אני אגיד שהיצירה שלו לא קשורה לתחום העיסוק שלו. הוא יכול לעסוק במשהו אחר לגמרי, אלא בכוונה שלו, ביצירה שלו של הדברים האלה. הוא יוצר כדי להביע את הנשמה. המתנה של האומן זה היכולת להביא לעולם את האסתטיקה, את ההשראה שמרוממות את הנפש. האומן הוא בעצם מי שמגשר בין החומר לרוח. הוא מביא רגש, צבע ומשמעות למקומות יבשים ושגרתיים. הוא מזכיר לנו שהחיים עצמם הם יצירת אמנות מתהווה. הסימן שהאומן יוצא מאיזון זה שהוא איבד את החיבור ללב. הוא עשוי להשתמש בכישרון שלו כדי לשלוט או להאדיר את עצמו, או מהצד השני הוא עשוי לשקוע בתחושת קורבנות, האומן הרעב. יש שמרגיש שאף אחד לא רואה את הייחוד שלו. הוא יוצר אז מתוך צורך באישור, או מפחד שלא יאהבו אותו, ולא מתוך ההשראה האמיתית שלו. האתגר של האומן, המסע שלו, זה ליצור לא כדי להרשים, אלא כדי לגלות. להיות נאמן לאמת הפנימית שלו, גם אם היא לא מושלמת, ולזכור שהיופי האמיתי נובע מהמקום שבו אני מביא לעולם את הלב שלי. האומן מרפא דרך הצבע, דרך הצליל, דרך המילה, דרך התנועה, אבל בעיקר דרך הנוכחות שלו. כי כשהוא יוצר מתוך הנשמה, הוא לא רק מבטא את האור, הוא מדליק אותו באחרים. עכשיו בואו נדבר על איך אנחנו נזהה דמות פרטית שלנו. אני אגיד שבדרך כלל נגלה אותם בהדרגה לאורך הדרך, והאמת שמה שאמרתי הוא לא ממש מדויק, כי כמעט תמיד זה קשור לדברים שאהבנו לעשות בילדות, אבל לא נתנו להם מקום בחיים הבוגרים שלנו. דברים שהשארנו אותם בגדר תחביב שלילי, או תחביב שולי, או משהו שאנחנו עושים על הדרך, או שמרוב שהם באים לנו בטבעיות ובקלות לא ראינו את הייחוד שלהם. מין תחושה כזאת של אם אני מצליח לעשות אז בטח כולם יכולים, אז זהו שלא. עד שיום אחד אנחנו נותנים להם מקום באמת, ואז הם נחשפים ככישורים והכישרונות, הלב של הניצוץ שלנו והכלים שלנו להגשמת הייעוד הזה. אנחנו נסיים את פרק הדמויות הפרטיות בסימן דרך. איך נדע מתי דמות פרטית מנהלת את ההפקה? כי אמרתי שיש לנו כמה דמויות פרטיות שמרכיבות כל אחת מאיתנו.
כשאנחנו מזהים ומתחילים לפעול מתוך הדמות הפנימית הפרטית שלנו, זאת שנושאת את התדר של הייעוד שלנו, מתרחש שינוי עמוק בכל המערכת. העשייה כבר לא דורשת מאמץ והכל מתחיל לזרום בטבעיות. בפסיכולוגיה חיובית קוראים לזה flow, זרימה. זה מצב שאנחנו כל כך שקועים במה שאנחנו עושים, ששום דבר אחר לא נראה חשוב. החוויה עצמה כל כך מענה שאנחנו מוכנים לעשות אותה שוב ושוב, גם בלי תמורה ובלי צורך בהכרה. רק לשם העשייה עצמה. כשהזרימה הזאת מתרחשת, אנחנו פועלים בתחום שבו האתגר תואם בדיוק את הכישורים הגבוהים שלנו. או במילים אחרות, כשאנחנו מבטאים את מי שאנחנו באמת. אז במודל של החוויה האנושית, הזרימה הזאת היא האות הפנימי, שאנחנו פועלים מתוך הדמות הפרטית שלנו. הדמות שנולדה במיוחד עבור הייעוד שלנו. היא יודעת באופן טבעי איך לפעול, דרך הכישורים, היכולות, הכישרונות שניתנו רק לנו. ולכן כל פעולה מתוכה מרגישה מדויקת, קלה, נכונה, זורמת. עכשיו היופי של הדבר הזה, שזה לא רק ברמה התודעתית, גם הגוף שלנו מגיב לזה. ברגע של זרימה, של flow, מערכת העצבים שלנו חוזרת לאיזון. המעבר בין שדה הפעולה לשדה ההתכנסות נהיה גמיש וטבעי. המוח שלנו מפריש נוירוכימיקלים של רווחה, השראה וחדות. קוראים לזה דופמין, אדרנלין ואנדרופינים. זה לא רק תחושה של סיפוק, אלא סימפוניה עצבית נשמתית שמעידה שאנחנו בכיוון הנכון. כאילו הבורא בעצמו לוחש לנו מבפנים, כן, כן, זה, תמשיך. אז אלו היו הדמויות הפרטיות, הצדדים בתוכנו שמבטאים את הייעוד ומספרים את הסיפור הייחודי של הנשמה שלנו. כשאנחנו לומדים לזהות אותן, אנחנו מתחילים לפעול מתוך המקום המדויק ביותר שלנו, המקום שבו העשייה כבר לא דורשת מאמץ, והחיים מרגישים כמו זרימה טבעית של השראה, של נוכחות, של דיוק. הרובד הנוסף של הקסם הזה, הוא כשאנחנו מוציאים לאור את הדמות הפרטית שלנו, נוצר גם חיבור חברתי. שיתופי פעולה שבהם לכל אחד יש מקום ותרומה ייחודית שהיא רק שלו. נניח שלי אין את האומן, אבל יש בי את היזם. אז אם אני מזהה את האומן אצל מישהו אחר, אנחנו יכולים ליצור שיתוף פעולה כזה. אני אביא את היזם שלי, הוא יביא את האומן שלו, ויחד נוכל ליצור פלא חדש לעולם כולו, שאף אחד מאיתנו לא יכול למלא לבד. אז בפרק הבא אנחנו נמשיך את המסע ונפגוש את המסכות. אלו הם דמויות שלבשנו בעיקר בילדות, או תפקידים שלקחנו על עצמנו, כדי להגן על עצמנו ולשרוד, שבחיים הבוגרים הגיע הזמן להודות להם, להרפות ולאפשר, כדי שנוכל לאפשר לעצמנו להיות מי שאנחנו באמת, וניתן לדמויות נוספות לעלות על הבמה. הדמויות והמסכות הם חלק ממערכת גדולה. בפרקים הבאים נכיר את צוות ההפקה הפנימי, זה שמוריד את ההוראות של הנשמה אל הגוף, ומקרין את הסרט שיצרו הדמויות והמסכות, ומעביר אותם דרך השדות, מערכת העצבים שלנו, שמתרגמת את הסרט הפנימי הזה לתחושות ולחוויה גופנית בעולם החומר. ובהמשך גם נכיר את מי שמנצחת על כל התזמורת הזאת, את ההכרה. היא זו שמאפשרת לנו לזהות מי פועלת כרגע. האם זה דמות, האם זה מסכה, האם זה הצד המואר של הדמות, הצד המוצל שלה, ככה שנוכל לבחור בכל רגע לכתוב, לביים ולחיות את הסרט שתואם את הניצוץ ואת הייעוד הייחודי שלנו. ולמי שרוצה להעמיק בחקירת הדמויות הפרטיות, ואני ממש ממליצה לעשות את זה, אז אני ממליצה בחום להיעזר בעבודתה המדהימה של קרולין מייז על הארכיטיפים. יש לה ערוץ יוטיוב, ובו היא מפרסמת בחינם הסברים מעמיקים על כל אחת מהדמויות. ככה אתם יכולים לקבל השראה וכלים לגלות עוד חלקים בתוככם. אז נתראה בפרק הבא, ותודה רבה שהייתם איתי.